אתמול אמרנו שגם אחרי תחיית המתים ויבוא הרמב״ם ויפרש למה הוא התכוון, זה לא ישנה וכהוא זה מה שאנחנו הבנו בעצמנו בלימוד הרמב״ם. והסברנו למה זה כך. והנה שמע דברינו אחד שהוא חולה רמב״ם, איך אומרים? מורעל רמב״ם, רעל קדוש, הרב אוריה הלוי, ואמר שזה מצא חן בעיניו מה שאמרתי, אבל הוא הביא הוכחות. שוטרת המסופר זין כפלף. את אשר בא בקצרה לוכיחני על פניי. כבודו, לא מסכים איתי, מעין הצורך ליישב רמב״ם, שאני לא צריך תרץ הרמב״ם, כי כבר עמדו עליו גדולי חקרי לב, כבר גדולי עולם תרצו את הרמב״ם ואני מיותר, עדין עמו, כי העזתי פניי לעמוד במקום גדולים, גדולים תרצו, אז מי אני הקטן לבוא לתרץ? ובאתרא דאמרא ביתא תלא זינא רש"י יתד שהיה גיבור רגיל לתלות בו כלי זינו הנבל הרואה תרמילו תלא. אבל אני אמרתי לא בשמיים היא ותורת השם הפקר היא לכל הרוצה ליטול יבוא ויטול, ואם לא הייתה זאת דת הרמב״ם מכל מקום, אם הדברים אמיתיים, יש לנו לפסוק הדין כך, מפני הטעמים שכתבתי אני. רק שדרכנו בדור הזה לתלות בילן גדול. כלומר, מה שאמרתי, יש לזה הוכחות. ואפילו יבוא הרמב״ם ויגיד שלא הבנתי אותו, זה לא משנה. כי יש לי הוכחות על מה שאמרתי, וגם אם הרמב״ם לא מסכים, זה נכון, על אף שהרמב״ם לא מסכים, כי יש לי הוכחות, אז למה הבאתי הרמב״ם? כי אנחנו הקטנים, נתלים באילן גדול, אבל אם האילן הולך, הדברים נשארים. חשק שלמה. בשל בשו"ת בניין שלמה אור החיים ב' נ"ב בשם רבי חיים מוולוז'ין בשם אביו הנציב מוולוז'ין שאמר בשם חמיו, טוב לא משנה, שיש לומר פירוש בלשון הרמב״ם והשולחן ערוך אם הוא עולה על פי הלכה, אף שבוודאי לא כיוונו לזה. כלומר, אני מסביר את הרמב״ם ואת השולחן ערוך, אף על פי שוודאי זאת לא הכוונתם. אז איך אתה אומר את זה בשמם? משום שרוח הקודש נזרקה ללשונם. אין להם רוח הקודש, וכלול במה שהם אומרים דברים שהם לא כיוונו לומר. לכן לא צריך לחכות תחיית המתים. הגר"א, הרמב״ם באיגרת חזר בו ממה שהוא פסק במשנה תורה בעקבות השגות חכמי לוניל ובית מדרשו של הרב"ן, אבל הגר"א בכל זאת פוסק
כמו המשנה תורה. על אף שהרמב״ם חזר בו. ושביור הגרא, שולחן ערוך חיים, שין א' מם ב'. ושאלו חכמי אלוני לרמב״ם קושיה זו, ושיב להם, וזה לשונו בתשובתו. ודאי אמת כדבריכם ותאיתי. רמב״ם, ענב, באיגרת אחת אומר, אם אתם לא מסכימים מה שאני אומר, כתבו לי, אני מוכן לשנות מה שאני אומר, אני אפילו מוכן לשנות את עצמי. ותקנו הנוסח. אומר הגרא, אבל האמת יורה דרכו, שדבריו הראשונים ברורים וקיימים, ולא טעה כלל. והשתמית אל הרמב״ם בתשובתו. כלומר בתשובתו, כשהרמב״ם אמר אני חוזר בי, נעלם ממנו שמה שהוא אמר בהתחלה זה כן נכון. יש עוד הרבה מקורות דומים שמדברים על השולחן ערוך בסגנון דומה, אבל אלה מקורות על הרמב״ם עצמו. טוב, מופלא. האם אתה יכול להבין סוגיה בגמרא? לא כמו... האם אתה יכול להבין גמרא? לא כמו הפשט. לא הבנתי כלום. האם אפשר להבין את הגמרא? איך? לא כמו הפשט של הגמרא. עוד פעם, ו... האם יכול להיות פירוש בגמרא שהיא לא כפי הפשט של הגמרא, אבל הוא אמיתי. 70 פנים לתורה. בסוגיה בבא בתרא, מסכת מפורסמת, דף י"ד, איוב, זה דף י"ד? איוב. מתי איוב היה? בימי משה רבינו, בימי אברהם אבינו, בימי עזרא הסופר, בימי... אני מכיר אותו. הוא שכן ממול, אומרת הגמרא. איך תתאחד מחלוקת כזאת? איך אפשר לומר שהוא היה בזמן משה רבינו? אם הוא מכיר אותו ממול. ותראה את שרי מק, רבי משה קורדוברו, בספרו שיעור קומה, או אלימה רבתי. לא זוכר, בהתחלה. אז מה? 70 פנים לתורה. שמטיילים את איוב לאורך הדורות. אבל מתי הוא היה איוב? לא יכול להיות, יכול להיות שהיו כמה איובים. היה איוב כזה, איוב כזה, איוב כזה. ואלו ואלו דברי אלוקים בחיים. ולכן גם אפשר לפרש את הגמרא לא כמו הפשט. אבל השאלה היא אחרת. האם אפשר לפסוק על פי זה הלכה? זה שאלה אחרת. אפשר לפסוק הלכה. צריך לשקול איפה יותר פשט, פחות פשט, יותר מכוון, פחות מכוון. זה כללי פסיקה על פי הגמרא, שאפשר למצוא אותם בספר הלכה ברורה ובירור הלכה, שהרב קוק מסביר איך היו, למה ההכרעות הראשונים ככה, והוא גם קובע כללים בהרצאת הרב, אשר בסוף ספר אורות התורה. זה משהו אחר. אז יש דבר שמובא בגמרא אגב, יש דבר שמובא בסוגיה ראשית, יש דבר שיש עליו קושיה, אין עליו קושיה,
יש עליו קושייה וזה בחייה בעלמא, ויש עליו קושייה וזה לא דחייה בעלמא. לפעמים כתוב הגמרא קשיא, והיא מסכמת קשיא. אומר הראש, אז מה אם כתוב קשיא? החיים קשים לפעמים, אבל יש תירוץ. למה הגמרא לא אמרה את התירוץ? מה זה פה, בית ילדים? יש קשיא, תשבור את הראש לבד ותמצא את התשובה, אומר הראש. מה, ילל? צריך למצוא את זה. טוב, עד כאן הרמב״ם. ויש לנו אורח חשוב מארגון ליבה לגבי התפילה בכותל, בראש חודש, שזה דבר חשוב מאוד. אנשים באים מרחוק להתפלל בכותל, ואנחנו פה ממול. אז יש לנו פחות שכר, כי אין לנו שכר הליכה. אבל כל פנים אנחנו יותר מחויבים, כי זה ממול. המאבק על הכותל הוא לא מאבק על הכותל לבדו. הוא מאבק על כל האופי של מדינת ישראל. האם זה מדינה יהודית? האם זה מדינה נאמנת למה שעם ישראל היה אלפי שנים? או לא? או זה מה שרוצים? אפשר לעשות מהמדינה הזאת מה שרוצים, רפורמי, קונסרבטיבי, ערבי, אפשר לשים ערבים בממשלה, עושים מה שרוצים, מה? מה שהיה עם ישראל לדורותיו, אינו מחייב אותנו. שיהיו בריאים, ואנחנו כמו שאנחנו. אנחנו חולקים על עם ישראל. וזהו. אבל זה לא הפשט. הפשט שעם ישראל זה אותו עם ישראל. כולם רואים שאלה שבאות להתפלל שם, זה סתם דווינים. יש שהתראיינו. את על פי רוב מתפללת? לא. אף פעם? אף פעם. אני לא מאמינה בשם, אני לא מתפללת אף פעם. אז בשבילו היא באה. הפגנה. בתי כנסת רפורמים, יש 20 בארץ. הם פתוחים רק בשבת. רובם ליל שבת, מיעוטם גם שבת בבוקר. אז מה, הצחקתם את אגד, זה לא מעניין אותם תפילה. זה סתם כדי לקבוע עובדות שהנה הדתיים לא יקבעו מה קורה בכותל. תתפלאו איך שאתם רוצים את הכסת שלכם, עזבו אותנו על יד הכותל. זה מאבק עקרוני הדבר הזה. ובכוונה... ואת מניחה תפילין כל יום? לא, פה בכוונה. וטלית כל יום? לא, פה בכוונה. זה הפגנה. וצריך להיאבק על זה כשהתופעה מופיעה. וברוך השם, באים הרבה בנות והרבה בנים וכו'. אבל כמובן, לא לדחוף אף אחד, לא להעליב אף אחד, לא לשנוא אף אחד. הם לא רעים, הם מבולבלים על כל הראש, כן? אם מישהו קשה לכוון בכותל, יתאמץ. ומה יעשה אדם שהוא חולה וקשה לו להתכוון? ומה יעשה אדם שנוסע ברכבת והרכבת עושה כל הזמן צ'וק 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 צ'וק? איך יכוון? ומה יכוון אדם שבא לבית כנסת ש... מפטפטים כל היום, כל מההתחלה עד הסוף, כמו הייד פארק, פארק הנואמים בלונדון, מה הוא יעשה? יתגבר. צריך גבורה. הפטנט הידוע זה להתפלל עם סידור ולעקוב עם האצבע. ראיתי גאוני עולם שהתפללו בסידור עם האצבע, כדי שיכוונו. ככה ראיתי גם רב אברהם שפירא, אל תדאגו, ידע את ה-18 בעל פה, הקו עם האצבע. אז יש שיטות, אבל זו מצווה גדולה. אז גם אם אדם מפסיד
האם מותר לי להתפלל 18 בקולי קולות? לא, אתה מפריע לאחרים. אבל אם אני מתפלל בקול, כשאדם הוא לבד יכול להתפלל בקול. אבל יש אנשים, אתה מפריע לאחרים. אבל מה, אני אקריב את הכוונה שלי לאחרים? כן, מוסבר בספר מגיד תעלומות של רבי אלימלך מדינוב, לא להרבב עם רבי אלימלך מז'נסק. כן, כן. מה זה שונה מתפילת לחש מתפילה אחרת, מה ישראל, איזה שכן מתפלים בקול? מה זה שונה ששם זה לא מפריע לאחרים בקול? למה שמע ישראל מתפילים בקול? למה תפילות אחרות בקול? כי כולם מתפללים בקול, אז אין בעיה. אבל פה זה תפילה בלחש, כולם מתפללים בלחש. תיאורטית, אם תהיה בבית כנסת, כולם יתפללו 18 בלחש בקול, אז זה לא מפריע. אבל זה הנושא שלנו. הנושא הוא מה שהוא שאל. אם זה מקלקל לי לכוונה. נכון, אבל כלל ישראל יותר חשוב. מה? למה לא להתעלם? כי הם קובעים עובדות בשטח. ואחר כך אתה לא יכול להזיז את זה. אחר כך כולם יראו, בואו נחלק את הכותל. אבל אם באים, וזה עושה בלגן. לא בלגן בגלל שאנחנו מכים או צועקים. זה עושה בלגן. כל זמן שיש בלגן, זה יפריע להם לחוקק את הדבר הזה. כי המשטרה, יש לה פולחן השקט הקדוש. ואם אין שם שקט, לא יוכלו לחוקק. יודעים, זה יעשה הפגנות מהומות. כלומר, זה מועיל. טוב, מספיק דיברתי, הנה, כל מה שאני יודע, הוא יודע, אבל לא כל מה שהוא יודע, אני יודע. איך זה הבדיחה? אני כמו הגאון מווילנה. כל מה שאני יודע, הוא יודע, וכל מה שהוא לא יודע, גם אני לא יודע. אבל פעם הגאון מווילנה ביקש מהמגיד מדובנה להטיף לו מוסר, הוא אמר, כל מה שאני יודע, הרב יודע, וכל מה שהרב יודע, דווקא אני לא יודע. ומה שהרב לא יודע, גם אני לא יודע. אבל יש דברים שגם הרב לא יודע, וגם אני לא יודע. אמר הרב, אני מבין, נשקוי. טוב.